שמחה גדולה אחזה בצוות אגודת צער בעלי חיים בישראל, כאשר לאחר תקופת שיקום ארוכה נקלטו ארבעה חמורים בקיבוץ בצפון. ארבעת החמורים הגיעו אלינו לאחר שהיו נתונים תחת הזנחה וסבלו מהתעללות. במשך חודשים ארוכים שיקם צוות וטרינרי מיומן את החמורים, וסייס האגודה תר אחר מקום מתאים לקליטתם. יום הפרידה מהאגודה היה מרגש ביותר, והחמורים הועמסו על קרון שהוזכר במיוחד עבור המשימה. החמורים שוחררו בשדות הקיבוץ בהם נמצאות בריכות דגים אורגניות, ואכילת העשב הצומח מהווה תחליף להדברה ביולוגית. החמורים הצטרפו בשמחה לעדר הקיים במקום, אשר כולל חמורים ששוקמו בעבר על ידי האגודה.